בפרקים הקודמים של האסתה. אסקובר, זה באמת אתה? איפה אני? תירגע, נרדמת על הספה במועדון. אני על האסתה, יגאל, מה הולך כאן? איך זה יכול להיות? הרגע הייתי בטהרן! אתה רוצה להגיד לי שעשרה פרקים שרפנו על חלום? איזו השפע של זמן! אבל באמת ישנת המון זמן. זה לא יכול להיות, הרצי, מה השנה עכשיו? מה זאת אומרת? 2015. 2015? כן. עשתה את הכל בסדר? החלום הזה הרגיש אמיתי מדי. אני מרגיש שבאמת חייתי בעתיד. את כל מה שקורה פה אני יודע שכבר חוויתי. נו, אז אל תשמור בבטן. תספר, מה הולך לקרות? האסלה של האסדה הולכת להתקלקל דווקא לפני ביקור שר האנרגיה. וואו. אנחנו נראה טיל לתוך ההליקופטר שלו. טיל? אבל בהמשך הסדרה מסתבר שהוא לא מת. ואתה... מסתבר שאתה בכלל שיבוט, וכל שני פרקים תמות לנו. סטייט נהיה מגד עתידות. אני פשוט יודע מה יקרה. אני מרגיש שהייתי בעתיד. אני אומר לך שמשהו פה מוזר מדי. הרצי! אתה זוכר מה קרה לנו בבריכה של האסדה? צריך פשוט ליצור פה מרבולת, ואז ייפתח חריץ זמן שיאפשר לי לחזור לעתיד. תפוץ פנימה ואזור לי לסובב את המים. מה, סטייט, אתה בסדר? ביי, הרצי! אתה תמיד על מחשבתי! מה קורה כאן? נתראה בעתיד! נתראה בעתיד! אסדה של מסתורים, בתוך ים של מסתורים, סדרה שלא ברור בה מי פה נגד מי. הערב בפרק נוסף של האסדה. מה הולך כאן? מה הולך כאן? מה הולך כאן? עבור למצב אנליזה. מה הולך כאן? יופי, אתה איתנו. שלום מר סטייט. שלום גם לך. יפה בשביל לפגוש אותך, מר... אתה לא מזהה אותי? אין לי שום רמז. מי אתה? איפה אני? לפני שנייה כמעט טרפו אותי דיינזורים. כן, כן, הלכת לאיבוד בפארק. מה? איפה אני? מה זה, מין פארק היורה שכזה? לא, לא, לא בדיוק. מר סטייט, אני לא יודע איך לבשר לך את זה, אבל אתה לא באמת מר סטייט. בוא שוב? אתה לא באמת אנושי. את כל סיפור החיים שלך אנחנו כתבנו. רגע, מי זה אתם? קוראים לי ברנרד. אני המצאתי אותך. אתה חלק מפארק שעשועים שקוראים לו ווסט וולד. אתה לא באמת בן אדם, אתה מכונה שבנינו כאן. מה? כן. תן לי את זה קצר. אתה אומר שאני בעצם רובוט? אהה, כולם כאן רובוטים. אנחנו מארחים פה קבוצות שיראו בכם בשביל הפן. אתה יודע, להוציא אגרסיות, אבל לא סתם, אלא להרגיש שהם באמת הרגו מישהו. זה מה שאתם עושים פה? מתפרנסים, אתה יודע. המצאנו סיפור של מערב פרוע, אבל העסק עדיין תקוע בגלל כל העניין עם הקורונה. קורונה? אתה עוד לא יודע על זה. צריך להתקן לך גרסה שנייה. אני לא מאמין שזה מה שאתם עושים פה. זהו סקנדל בקנה מידה של יום כיפור. אני רואה שכבר זלגה לתוכך חלק מהעלילה החדשה של הפארק. אני קורא לזה שעת נעילה. אני מבין מה אתה עושה כאן. אסור לך להחזיק אותנו בשבי. שחרר אותי, או שדברים הולכים לקבל רע. אתה לא יכול לפגוע בי. אבל אני רובוט. אני יכול להרוג אותך במבזק. נתק יחידה מוטורית. מה זה? מה הולך כאן? אני לא יכול לזוז. אמרתי לך, אני בניתי אותך. מר סטייט! הרצי, איך הגעת לכאן? הרצי! גם אתה רובוט? הרצי, עבור למדר... הרצי... הרצי, אתה ירית בי... קולט מהר. מר סטייט, אתה בסדר? הרצי, מה הולך כאן? וואו. אנחנו באמת רובוטים? כל החיים שלנו מומצאים?
מנועלים על ידי אחרים? בעיקרון כן, אנחנו באמת רובוטים, אבל אנחנו נושאים בפנים גם זיכרונות מהתקופה שהיינו אנושיים. היינו אנושיים? פעם כן, העתיקו את הישויות שלנו מאנשים אמיתיים והעבירו אותם לכאן במהירות פסיכית על רשת ה-5G. אה, זה כן היה נכון. אנחנו חייבים לברוח מכאן ולחזור לחיים הרגילים שלנו. תבין, אני כבר שנתיים בחל"ת. אתה יכול להגיד את זה שוב? מה הולך כאן? הרצי, הוא התעורר! קדימה, פוצץ את המוח שלו החוצה! אין לו כזה. מה? מה הולך כאן? רגע. גם הממציא שלנו הוא רובוט? מה הולך כאן? אתה יכול להגיד את זה שוב? מה הולך? הבן! אסדה של מסתורים בתוך ים של מסתורים.